היום אנחנו נלמד שבת עין א', השיעור היום מוקדש לעילוי נשמת יוסף בן צבי הכהן על ידי אביבה אדלר. הגמרא, עכשיו אנחנו נתחיל מאיפה שסיימנו אתמול, סיימנו בנושא של הקצירה גוררת קצירה וטחינה גוררת טחינה, וראינו כשיש שגיגת שבת ושגיגת מלאכות, בעצם אם נודע לו על אחד מהם, הרי הוא יכול להביא הלכה וזה יגרור את השני. אוקיי? וראינו מקרים שהקצירה וטחינה, אם היה שגיגת שבת, אז הקצירה והטחינה יכולים לגרור גם את אלו שהיו בשגיגת מלאכות, למרות שבדרך כלל צריכים להביא אחת על כל אחד מהם, הרי במקרה הזה שכבר הקצירה והטחינה של השגיגת שבת, שאפשר להביא חטאת על שניהם, בעצם, כי הוא שכח שזה שבת, ולכן רק חייב אחד, זה יכול לכלול גם את הקצירה ותחינה של שגיגה מלאכות, ואז ראינו את המקרה ההפוך, ששם יש מחלוקת אביי ורבא, אם יש קצירה ותחינה, וקודם נודע לו על השגיגה מלאכות, והוא, אבל הוא רק יודע על הקצירה, אז הוא מפריש את הקורבן בשביל זה, וזה יכול לכלול גם את הקצירה והתחינה של שגיגת שבת, כי הקצירה גוררת קצירה, ויחד עם זה התחינה, ואז היה מחלוקת רבא ואביי, רבא טען שזהו, התחינה של שגיגת מלאכות נדרש להביא חטאת נפרדת, ולפי אביי לא, זה שהתחינה של שגיגת מלאכות, של שגיגת שבת, כבר כלול עם הקצירה של שגיגת שבת, אז יכול לגרור גם את התחינה. אז עם קורבן אחד הוא יכול לצאת ידי כולם. אז הגמרא קודם שואלת על רב, ומי איתלה לרב הגררה? אנחנו מתחילים מעין א', שורה שישית. האם באמת רב סובר שיש עניין של גררה? למרות שהוא לא אמר את זה עד הסוף, הוא כן אמר את זה מקצירה של שגיגת מלאכות לקצירה של שגיגת שבת. וגם תחינה של שגיגת שבת. האם באמת יש לו גררה? והאיתמר, הרי נאמר, אכל שני זיתי חלב בהלם אחד, ונודע לו על אחת מהן, אם הוא אכל שני זיתי חלב בהלם אחד, okay? הוא אכל כזית אחד עוד כזית חלב, ואז התברר לו שמה שהוא אכל היה כזית, אז בואו נראה אבל, הוא רק נודע לו על אחת מהן. הוא הבין שהראשון בואו נגיד, אוקיי? נראה. ואז חזר, בוא נגיד, זה הראשון, אוקיי? נודע לו על הראשון, לא על השני עדיין, וחזר ואכל כזית בהלימו של שני. ואז הוא אכל כזית שלישית, לא ידע שזה חלב. אז אמר רבא, תלוי מה קורה. רבא אומר, אז השאלה, כשהוא מביא את הקורבן על הראשון, אבל אחרי שהוא כבר אכל שלוש אכילות, ובסופו, שוב, נודע לו על הראשון אחרי שהוא אכל את השני. אבל בהמשך נודע לו גם על השני והשלישי. ואז הוא מביא את הקורבן, אז האם הקורבן הזה יכול לכלול אכילה ראשונה, שנייה ושלישית? אז אומר רב, אם נגיד גררה, אז כן, נגיד שכן, כמו ששגיגת שבת גרר שגיגת מלאכות ולהפך, אפשר להגיד אותו דבר כאן. אבל כאן רב אומר, זה תלוי. אם הביא קורבן על ראשון, אז ראשון ושני מתכפרים, כי הם שניהם היו בהלם אחד. אבל שלישי אינו מתכפר. השלישי כבר לא, כי זה היה בנפרד, כי הידיעה על הראשון היה לפני שהוא אכל את השלישי אפילו. הביא קורבן על השלישי, מה הוא הביא רק על השלישי? השלישי ושני מתכפרים, ראשון אינו מתכפר. אוקיי, אז מה אומרים? השני והשלישי ביחד, אבל לא הראשון. הביא על השלישי, אוקיי, ראשון אינו מתכפר. הביא קורבן על האמצעי, נתחפרו כולם, כי השני קשור לראשון, כי האם היו בהלם אחד. זה גם קשור לשני, כי גם שניהם היו, על השלישי, כי שניהם היו בהלם אחד, כי רק נודע לו בין השני לשלישי על הראשון, אבל לא נודע לו כלום על השני. ולכן, השני כן יכול לכלול את הכל. ואביי אמר, אפילו הביא קורבן על אחד מהם, נתחפרו כולם. אביי הוא זה שאומר, בכל מצב זה לא משנה, הרי אחד גורר את השני, ובעצם כן אפשר לעבוד ככה, אבל רבא אמר שלא. אז איך רבא אצלנו טען שיש גררה? אז בתר דשמי מאביי, סברה, הוא שינה את דעתו אחרי ששמע את שיטת אביי. היא הכי, אבל אם כך, אז אם הוא
מסכים עם הבעיה, אז תחינה נמי תידרר לתחינה. אז למה במקרה שלמדנו מהשיעור הקודם, למה התחינה לא גרר את התחינה בסופו של דבר? כן, היה לה מחלוקת בעניין הזה. אז אם הוא הסכים עם הבעיה, הוא יסכים איתו עד הסוף. אז מה הם אומרים? היא גרירה אילה, גרירה דגרירה לילה. במקרה הזה, קודם הקצירה היה צריך לגרור את השגיגת שבת של קצירה ותחינה, ואז היה צריך לגרור עוד את התחינה של השגיגת מלאכות. זה כבר הוא לא מוכן להגיד. רק שהתחינה תגרר, שהקצירה תגרר את הראשון, אבל לא שהשני, סליחה, קצירה יגרור את השני, אבל לא שהשני יגרור גם עוד שלישי. על זה יש להם עדיין ויכוח, וזה הוא לא הסכים עם אביי. עכשיו הגמרא אומרת, מילתא דפשיטא להו לאביי ורבא, מביי לרבי זרע. מה שהיה די פשוט וברור לאביי ורבא, לשניהם בעצם יש את העניין ששגיגת שבת ושגיגת מלאכות אפשר להביא קורבן חטאת אחד שיכלול את כולם. אבל זה מביי לרבי זרע, אוקיי? אבל זה היה לא פשוט לרבי זרע. הוא לא הבין, זה לא היה לו כל כך פשוט. איך אנחנו יודעים? דבאי רבי זרע מרבי אסי, הוא שאל את רבי אסי, ואמרה לה, יש כאלה שאומרים, בא מיני רבי ירמיה מרבי זרע, יש כאלה שאומרים שזה לא היה רבי זרע ששאל את רבי אסי, אלא שרבי ירמיה שאל את רבי זרע. קצר בתקחן חצי גרוגרת, אוקיי? השאלה בחצי גרוגרת, אבל מניחים, זה חצי שיעור, הם מניחים שהשאלה גם הייתה אם זה היה שלם, חצר ותחן חצי גרוגרת בשגיגת שבת וזדון מלאכות. וחזר ותחן, חזר וקצר ותחן חצי גרוגרת בזדון שבת בשגיגת מלאכות. אוקיי? אז שוב יש לנו שגיגת שבת, שגיגת מלאכות, אבל במקום שיעור שלם, חצי שיעור. שאלה שלו, מהו שיצטרפו? האם הם מצטרפים, החצי שיעור הזה וחצי שיעור הזה, האם הם מצטרפים לשיעור אחד והוא יהיה חייב חטאת? אוקיי? אז מה הוא עונה לו? אז בעצם זה אותו דבר, האם אפשר לצרף בין שני הדברים האלו. זה קצת שונה, אבל די דומה. אמר לי, אז התשובה הייתה, חלוקים לחטאות, בגלל שהם חלוקים לעניין חטאות, משמע שהם לא מסכימים עם הבעיה ברבה, יש לכל אחד חטא נפרדת, אם זה היה שיעור שלם, אז המצטרפ ולא מצטרפים, בגלל שהם נחשבים כנפרד לעניין חטא, אז נגיד שלגבי אם היה שיעור שלם, אז גם לגבי חצי שיעור אנחנו לא מצרפים אותם. אוקיי? זו התשובה. אז עכשיו הם מקשים. זה באמת נכון ששני הדברים האלו קשורים יחד, בכל היחד החלוקים לחטאות לא מצטרפי, והתנן הרי כתוב במשנה. אכל חלב וחלב בהלם אחד, אינו חייב אלא אחד. אם אוכלים, אוקיי, כל החלק הראשון של המשנה לא בדיוק חשוב לענייננו, אבל נאמר את זה בכל אופן כי זה מופיע. אם אוכלים חלב וחלב, ואז מתברר ששני הכזית חלב שהוא אכל, הרי היו אסורות, או הוא לא ידע שזה חלב, הוא לא ידע שחלב אסור, אינו חייב אל אחד, רק צריך להביא קורבן חטאת אחד. אבל אחר חלב ודם ונותר ופיגול בהלם אחד, חייב הכל אחת ואחד. אבל אם אוכלים שיעור של חלב, שיעור של דם, שיעור של זה, ואז פתאום מתברר שכל דברים שעשו היו אסורים. בכל הדברים האלו, פיגול ונותר וכל זה, חייבים חטאת, הוא חייב להביא חטאת נפרדת על כל עבירה שהוא ביצע, כן? די ברור, אבל כן, כך הם אומרים. זו חומר במינים הרבה ממין אחד, אוקיי? הדין הזה זה חמור אם יש יותר מינים מאשר מין אחד, כי מין אחד הם יכולים להצטרף לקורבן אחד. הרבה מינים לא יכולים להצטרף, כן? מינים שונים של איסור. עכשיו החלק השני הוא החשוב לענייננו. וזו חומר במין אחד ממינים הרבה. אבל יש חומרה במין אחד שאין בה הרבה מינים. מה זה? שמחל חצי זית וחזר ואחל חצי זית ממין אחד, חייב משני מינים פטור. כשמדובר על חצי שיעור, חצי זית וחצי זית, אם זה היה ממין אחד, אז הוא יהיה חייב, כי הם יצטרפו. ואם זה משני מינים, הוא יהיה פטור. עכשיו, הבינה מה, שאלו על המשנה, אנחנו עוד לא מבינים למה זה קשה, נגיע. שאלו, ממין אחד חייב צריך על המאמר? למה צריך להגיד אם זה ממין אחד הוא חייב? הרי, אמר ריש לקיש משום ברטוטני, כאילו זה די ברור. אם זה ממין אחד, הרי ברור שהם מצטרפים זה לזה. אמר ריש לקיש משום ברטוטני, הכה במאי עסקינן, כגון שאכלו בשני תמחויים. זה לא בדיוק ברור, כי
הוא אומר בעצם, בוא נגיד שהוא אכל חלב ובישל אותם, ואז אכל חלב וצלה אותם, כצלה את החלב, וזה היה מבשר צלוי. לפי זה, רבי יהושע היא, וזה לפי רבי יהושע, דאמר תמחויים מחכים, לפי רבי יהושע, אם זה היה שיעור שלם של חלב, ועוד שיעור שלם של חלב, ואחד הוא בישל ואחד הוא צלה, אז יהיו חלוקים לעניין חטאות. אז כאן הם אומרים, אבל אם זה חצי שיעור וחצי שיעור, והיו ממין אחד, אבל שני תמחויים, הם כן מצטרפים, הוא חייב. מה הודיתם? אולי היינו חושבים שאמר רבי יהושע, בין לכולה בין לחומרה, אולי היינו חושבים שהוא אמר את דבריו, גם לכולה וגם לחומרה, זאת אומרת, לכולה זה להגיד שהוא אינו חייב, שהשני כזיתים לא מצטרפים, וגם לחומרה שהוא חייב חטאת, אם הם, הוא חייב חטאת נפרדת לכל אחד ואחד, כמה שמלן דלכולה לא אמר, לחומרה כמה. הוא רק אמר את דבריו להיות מחמיר. אם כן, שני הכזיתים כן יצטרפו. ומה אנחנו רואים כאן? בדיוק מנוגל למה שאמרנו מקודם, יש לנו, חלוקים לחטאות, לפי רבי יהושע, שני תמחויים, אבל הם כן מצטרפים. וקודם אמרנו, אם הם חלוקים לחטאות, הם לא מצטרפים. וכאן יש לנו חלוקים לחטאות וגם מצטרפים. אז אמר לי, מר הרשע מענה לה וקשה לי. כאילו אתה חושב שהוא אמר את זה על הרשע, על המשפט הראשון של החלק השני, שזה היה ממין אחד חייב. אבל, ולכן זה, אתה מקשה עליי, אבל ענן, הספר מעניין עליי, אני למדתי את זה על החלק השני של המשנה, החלק השני של החלק השני של המשנה, ולא קשה לה. מה זה? שוב, היה כתוב, זו חומר במין אחד ממינים הרבה, שאם אחר חצי זית וחזר ואחר חצי זית, ממין אחד חייב, זה היה הרשע, משני מינים פטור, זה הספר. אז אני למדתי את כל הדיון על המשפט הזה, שבשני מינים פטור. כאן בוא נראה, ואז אין קושי בכלל. כי משני מינים פטור צריך על המאמר, למה צריך להגיד אם הוא אכל חצי זית ממין אחד וחצי זית מעוד מין? כאילו, אם אנחנו מדברים על חלב ודם, הרי ברור ששני הכזיתים האלו לא יצטרפו. ואמר ריש לקיש משום ברטוני, לעולם ממין אחד. באמת כתוב שני מינים, אבל הכוונה מין אחד. ומה יקרה לשני מינים? שאכלו בשני תמחויים, מדובר שהוא בישל אחד וצלה השני. ורבי יהושע היא, וזה הולך לפי רבי יהושע, דאמר תמחויים מחלקים. ושוב, מה הוא אמר? משני מינים פטור, אם עצר חצי זית צלוי וחצי זית בשל, הרי הוא לא חייב. והכמה שמלן דאמר רבי יהושע, בין לכולה בין לחומרה. ולפי הגרסה שלי זה יוצא הפוך. רבי יהושע אמר את דבריו, גם לכולה, לא רק לחומרה, ובעצם, לפי דעתי, חלוקים לחטאות ולא מצטרפים. כאילו, אם הם צריכים חטאת נפרדת, הרי הם לא מצטרפים כמו השני תמחויים של רבי יהושע. עכשיו אומרים, מדי סיפה מין אחד, אבל יש בעיה להסביר כך. אם סיפה מין אחד ושני תמחויים, כן, כתוב שני מינים, והכוונה מין אחד, שני תמחויים. נכלל ברשע, כשכתוב מין אחד, רשע מין אחד בתמחוי אחד, כן? ברור שזה כך, כן? שזה הכוונה. מין אחד זה מין אחד בתמחוי אחד. אבל מין אחד בתמחוי אחד צריך על המאמר? בשביל מה אני צריכה לדעת שאם בישלתי את זה באותה צורה, ואכלתי, כן, מין אחד חצי זייף, ועוד מין אחד חצי זייף, כן, חצי זייף חלב וחצי זייף חלב, בשל ברור שהם מצטרפים. אז מה החידוש? אמר רב הונא, הכה במאי עסקינן, כגון שהייתה לו ידיעה בינתיים. בוא נגיד, אכלתי חצי חלב, ואז התברר לי שמה שאכלתי זה חלב, או התברר לי שאסור לי לאכול חלב. ואז שכחתי, או אז בא משהו אחר לפניי, עוד חצי זייף, חלב, ואכלתי את זה, בלי לדעת שזה חלב, או בלי לדעת שחלב אסור, בוא נגיד, אני שכנית כזאת, ולמרות שאמרו לי, אני שכחתי שזה אסור. אז החידוש כאן, שבכל אופן שני הכזיתים מצטרפים, ולמה? זה, ורבן גמליאל, זה לפי שיטת רבן גמליאל, דאמר, אין ידיעה לחצי שיעור. יש ביקוח בכלל בחצי שיעור, האם חצי שיעור אסור מן התורה או לא, זה מופיע, הסוגיה הבסיסית זה במסכת יומא, לגבי אכילה ביום הכיפורים, אני אוכל לחצי שיעור, עשיתי משהו אסור מדאורייתא, או האם זה רק שהרבנן אסרו עליי, כאילו, האם חצי שיעור זה רק לעניין העונש, אני לא אקבל עונש על חצי שיעור,
עבר חצי שיעור באמת אסור מדאורייתא, או האם חצי שיעור באמת מותר מדאורייתא, כאילו אין על זה איסור מדאורייתא, רבנן אסרו כדי שאני לא אבוא לאכול שיעור שלהם, אבל אולי אין איסור בכלל. אז יש ויכוח בעניין הזה, אז כאן זה קשור למחלוקת שם, רבן גמליאל אומר, אין ידיעה לחצי שיעור. אם יש לי ידיעה שאכלתי חצי זית חרב, בגלל שחצי זית לפי זה לא חשוב כלום, חצי זית זה פשוט לא כלום, אז אם ככה, כשאני אוכלת, כשיש לי ידיעה, הידיעה לא שווה כלום, זה כאילו לא הייתה לי ידיעה. אז כשיש לי ידיעה בסופו של דבר, זה תקף גם לחצי זית הראשון, וגם לחצי זית השני, והם כמצטרפים, וזה החידוש במשפט, לפי ההבנה שהסברנו, ממין אחד חייב, שזה תמכו אחד, וחייבים, אפילו אם הייתה ידיעה באמצע. עוד מחלוקת בין רבי יוחנן וריש לקיש, איתמר. איתמר זה הקדמה למחלוקת המוראים. אחר שני זיתי חלב בהלם אחד, ונודע לו על הראשון וחזר ונודע לו על השני. אכלתי חצי זית חלב, אכלתי זית שלם של חלב, אז עוד זית של חלב, ואז התברר לי על הראשון, אוקיי? ואחר כך על השני. רבי יוחנן אמר חייב שתיים. חייבים על כל אכילה, כי הייתה ידיעה בנפרד, אז חייבים על כל אחד קורבן חטאת. וריש לקיש אמר, אינו חייב אל אחד, רק חייבים חטאת אחת על שניהם. אז עכשיו, מה המקור לכל אחד? ואז נראה מה עושה כל אחד עם הפסוק של השני. ואז יהיה ויכוח בדיוק באיזה נסיבות הם חוקים. אם הם חוקים בכל מקרה, או רק במקרים מסוימים, או רק בדברים מסוימים נראה. רבי יוחנן אמר חייב, על חטאתו והביא. כתוב בפסוק, או הודה אליו חטאתו אשר חטא, ידיעה על החטא שהוא חטא, ועל זה הוא מביא קורבן, על כל חטא, על כל ידיעה שקשור לחטא, הוא חייב להביא קורבן בנפרד. ריש לקיש אמר פטור, מחטאתו ונסלח לו. כן, זה פסוק מויקרא ד' פסוק הבא, ואת כל חבול יתיר על המזבח, כחלב זבח השלמים, וכיפר עליו הכהן מחטאתו, אוקיי, זה בהקשר של השגגה, ונסלח לו. מחטאתו, ההבנה, אוקיי, בואו נקרא ברש, היא אומרת את זה יפה, מחטאתו ונסלח לו, אפילו לא הביא אלא על מקצת חטאו, ונסלח לו כולו. אוקיי, הוא בעצם מקבל סליחה על הכל, אפילו אם הוא לא עשה את הכל. אז מה זה יכול להיות? זה יכול להיות שכאן הוא מקבל, כן, חטאת אחד יכול לחסות יותר ממה שהוא עשה, כן, בידיעה הזאת. אז אומרים, ריש לקיש הכתיב על חטאתו והביא, אז מה עושים עם זה? ההוא לאחר כפרה, הוא טוען שהפסוק שלו, שצריך להביא על כל חטא וחטא, זה אם יתברר לו על השני, אחרי שהוא כבר קיבל כפרה, והקריב את הקורבן של הראשון. אז הוא צריך להביא חדש, אבל אם הוא עוד לא הביא קורבן, הוא לא צריך. ולרבי יוחנן, נמי הכתיב מחטאתו ונסלח לו, אז מה הוא עושה עם הפסוק של ריש לקיש? האחר במאי עסקינן, הוא מוצא מקרה שלפעמים משהו יחסה יותר. מה זה? כגון שאכל כזית במחצה, ונודע לו על כזית, וחזר ואכל כחצי זית אחר, בהלימו של שני. הוא אכל כזית וחצי. אבל התברר לו בהמשך שהוא אכל כזית, אבל לא על החצי זית. אחר כך הוא אכל עוד חצי זית, ואחר כך התברר לו על שני החצי זיתים האלה. האם שני החצי זיתים יכולים להצטרף? כי בעצם הייתה ידיעה בין לבין, אבל מצד שני, הידיעה לא הייתה על החצי זית. אז הוא בא ואומר, לא. הם לא מצטרפים יחד. מה עוד אתם על להצטרף? אולי אתם חושבים שהם מצטרפים. כמה שמלן שהם לא מצטרפים בעצם. כי בעצם החצי זית הזה, בגלל שזה לא מחייב קורבן בעצמו, כי זה לא מספיק, אז זה מצטרף לכזית הראשון, וחצי זית שאכל אחרי הידיעה, אין דרך לחפר על זה בכלל. אז אמר לי רבינה לרב אשי. רבינה עכשיו שואל את רב אשי. אני רוצה להבין באיזה מקרה הם חוקים. יש לי קצת שאלה. תדיד עלי קודם הפרשה פליגי, האם התברר לו, מתי התברר לו על השני? לפני שהוא הפריש את הבהמה לקורבן חטאת, אוקיי, הרגע של הפרשה של הבהמה הוא רגע חשוב, כי אחרי שמפרישים בהמה אי אפשר להחליט. זה דין תמורה שאסור להמיר בהמה שהקדישו. אז אולי זה היה קודם הפרשה פליגי, הוא בהפליגי, וכאן המחלוקת. תמר סבר ידיעות מחלקות, ומר סבר הפרשות מחלקות. רבי יוחנן אומר, זה לא הפרשה שחשובה, זה הידיעה. ברגע של הידיעה, זה כבר מחלק בין חטא אחד לשני.
הפריש לקיש, והוא אומר, לא, זה מתי שהוא הפריש, זה מה שמחלק. ולכן, לפני הפרשה, זה יכול לחלוק, שניהם, אחרי הפרשה כבר אי אפשר. אבל אחר הפרשה, מודי לריש לקיש לרבי יוחנן, תחייב שתיים. או דילמה, תתייד אליל אחר הפרשה פליגי, אולי זה שיתברר לו אחרי שהוא הפריש את הקורבן. ובהה פליגי, תמר סבר הפרשות מחכות, ומר סבר כפרות מחכות. בואו נתחיל עם ריש לקיש, הוא אומר, רק אם כבר הביאו את הקורבן, הוא חייב. קורבן אחר. אם עוד לא הביאו את הקורבן, לא חייב. ולפי רבי יוחנן, אולי נגיד שידיעה זה לא חשוב, זה הפרשה. אם הוא כבר הפריש את הבהמה, אז כבר צריך להביא שתי חטאות. אבל, ובואו נראה, אבל קודם הפרשה, אבל אם זה היה לפני שהוא הפריש את הבהמה, מודי לרבי יוחנן לריש לקיש, הוא יסכים עם ריש לקיש, שאינו חייב אליך. אפשרות שלישית, או דילמה, בין בזה, בין בזה מחלוקת, אולי יש להם מחלוקת, כן? על כל ה... כן? קיצוני. גם זה, כן? עד הסוף בכל הכיוונים. אז אמר לי, מסתבר בין בזה, בין בזה מחלוקת. אז הוא עונה לו, כנראה זה בשניהם. תאיסר כדעתך קודם הפרשה פליגי, אבל לאחר הפרשה מודה לרבי ריש לקיש לרבי יוחנן, תחייב שתיים, הדמוקים לקהל אחר כפרה, לא כמי לאחר הפרשה. כל מה שאמרתם בחלק הראשון, מה כל אחד עושה עם המקור של השני, לא תואם. אם נגיד שזה לא בין בזו, בין בזו. כי מה אמרנו? שריש לקיש, מה הוא עושה עם החטאתו אשר, החטאתו והביא, ההוא לאחר כפרה, צריך להגיד, ההוא לאחר הפרשה. ואי אחר הפרשה פליגי, הפשורת השנייה, אבל קודם הפרשה, מודה לרבי יוחנן לריש לקיש, שאינו חייב על אחד. אז הדמוקר לקה בכזי ומחצה, למה הוא טרח להמציא מקרה כל כך מוזר? קודם הפרשה. סליחה, לוקמה, קודם הפרשה, הוא היה יכול להגיד שהפסוק הזה של ריש לקיש זה לפני שהוא מפריש. כן? אחרי הידיעה, קודם הפרשה, אז באמת זה יכול לכלול שניהם. אז הגמרא אומרת, זה לא הוכחה טובה. דילמה סיפוקי מספקלי. אולי כשהם הביאו את ההוכחות, מה כל אחד עושה עם הפסוק של השני, אם אתם רוצים, זה היה בסגנון של אם תמצא לומר כמה. זאת אומרת, אם תמצא לומר קודם הפרשה פליגי בה, רבי יוחנן, פליגי בה, אם נגיד שזה קודם הפרשה, כאילו נשאיר את כל האופציות. אם נגיד שזה קודם הפרשה פליגי בה, אז רבי יוחנן, איך אם הוא כמלא לקרא? בקזי במחצה. אז הוא יגיד, זה בקזי במחצה. ואם תמצא לומר לאחר הפרשה פליגי, ריש לקיש, איך אם אוקם להלקחה, ולאחר כפרה. אבל בעיקרון, אפשר עדיין להגיד שהם רק חלקו במתחים מסוימים, וזה רק כאילו התשובות האלו, התירוצים האלו ניתנו, ואם נגיד כך, אז אני גם אמצא פתרון, אבל זה לא בדיוק ברור, ואם כן, הוכחה של רב אשי לא בדיוק ברור, כאילו, ההוכחה שלו יורדת, אבל עדיין התשובה שלו כנראה עומדת במקום שבין בזו, בין בזו מחלוק. אוקיי? ובזה נסיים להיום ונתחיל ביום ראשון עם אמר אולה ונמשיך הלאה.